הולכת גם היום פה. אנחנו ביום ראשון פה, הרחוב מלא אנשים. הקטן הזאת נולד גם אחי הקטן. ביקורנו בויה רצ'ו. היום, לפני למעלה מ-40 שנה, ב-1944, בבית חולים זה בא אבא שלנו, זכרונו לברכה, פצוע מהפצצה של הבריונים האמריקאים, ופה הוא נפטר. אחר שהוא נפטר, גילו שמדובר ביהודי, וצריך להודיע על כך מיד לגרמנים. וכאשר שאול ושולה הגיעו לכאן עם אופניים, הם התבקשו מיד להסתלק, אחרת חייהם יהיו בסכנה. אמר בבית הקברות המקומי שהכומר מסר לשאול ושולה הוא נקבר על יד ונטורה אחר. זה הבית שבה הוא נפח את השמחמה. הדוד ג'ורג' אביאנה, זכרונו לברכה, יחד עם הבן שלו, פארו פיאנה, בטורונטו, התבדל לחיים טובים, הוציאו את הקבוצה, העבירו אותם לקבורה בבית הקברות היהודי בפיזה. שם הוא שוכן עם אבותיו. בטקס האחרון הזה אנחנו לא נוכל לשכוח למשפחת ינה עד עולם. כן, זהו בית החולים של פייטרו סנטו.